מה נשמע? יש לי משהו שאתה חייב לראות. רגע, מה? חייב לראות את זה. מה זה? תקשיב, קניתי את זה לא מזמן באי-ביי, ואני לא זוכר בדיוק מה זה עושה. זה. אוקיי. אז בכל זאת, מה זה עושה? לא יודע, זה גדול? טוב, בסדר, אבל אל תעוש עליי. מה יש לך צלחית? סתם, שזיו אפרסק. בוא נראה מה אתה עושה. הנה. מעופר שזיו, זה לא שהמצאת משהו חדש. סך הכל עושה הרוד והכל. אתה יודע מה? שים לב. הנה. חמאה. ו? גם את זה יש, חמת בוטנים. תסתכל משהו חדש. זה קיטקט וזה טילון. וואלה, באמת עשית משהו חדש. מה אתה עושה? אני אוכל אותו, זה הטילון שלי. מה זה טילון שלך? זה הטילון שלי, זה הבית שלי, זה החומרים שלי, זה טילון שלי. אתגר שלי, אתה יודע כמה עלה לי? אז מה, אני הבאתי את הטילון, אני הבאתי את וואלה, זה כמה...